רגע של מוסר. סגולה למחיקת העוונות. לא כיפור לצום שמה, ולא אילול חודש קודם. מחיקת עוונות. מה למחוק? כל אדם שנכשל בעבירה, הוא לא גמר. על המצח שלו יש לו סימן עבירה שעשה אותה. המקובלים הגדולים, הם מסתכלים על המצח, יודעים, מסתכלים. אם תיקח כל מיני סינטבון או מכשיר סבון אחר, שפשף, לא יעזור כלום. הסימן במצח נשאר לך על העוון שעשית. אתה רוצה למחוק את הסימנים האלה מהמצח? איך מוחקים אותם? באיזה מכשיר רפואי? כשבן אדם תורח ועובד לפסח, והוא מזיע לפסח, והוא מתאמץ לנקות, לעזור לאישה, ואתה, רגע, אני לא רגיל כל השנה כולה, לא, עכשיו אני צריך לעשות מצווה. הזיעה שאתה מזיע לפסח, גם לשבת. זה סגולה שפשף לך את המצח בזיעה הזאת. זה לא זיעה של כוח, לא זיעה של קושי, זיעה של ברכה. אדם שתורח לפסח, הוא זוכה בזיעה שלו למחוק את העוונות. סוד הפסח, להיות בן חורין. אתה יכול להיטהר בלי צום, אלא בעבודה לקראת פסח.